בעניין האזרחות, האזרחות היא דבר מפני שקרה לאנשים בעת החדשה. כלומר שאנשים מסתכלים על השיוך שלך לחברה מסוימת, לקהילה פוליטית מסוימת שהיא מדינה, ולא, כלומר הגישה החדשה, ולא אכפת להם או לא משפיע בעניין הזה את שיוכה האתני או שיוכה העדתי או שיוכה המעמדי. וזה דבר, אני חושב, בשל ההתייחסות השונה הזאת, החדשה, בהיסטוריה זה הייתה לפני המון זמנים, המון זמן ביוון העתיקה ופחות ברומא, גם העתיקה, אבל באופן כל כך בולט וכל כך, כלומר, מושרש ומגובה בתיאוריות ובמעשים, זה רק בעת החדשה, וזה צריך לומר לטובת העת החדשה. אנחנו תמיד מקללים ותמיד מבקרים, וזה טוב שהם מבקרים, כי אחרת הדברים קופאים על שמרם, אבל זה עובדה שיש לגיטימיות מאוד מאוד חזקה לאזרח ולמדינה האזרחית, ומי שמתנגד לזה, אפילו אם רוב, הוא נמצא, כלומר, מבחינה לגיטימציה הוא במיעוט. ואנחנו נמצאים בישראל, נכון שיש בעיה עם ההכרה באזרחות האוכלוסייה הערבית מבחינת פרקטית, אבל אלה שמתנגדים להם נמצא במיעוט. אני חושב, אני רציתי גם, כשחשבתי לחשוב, לדבר על זה, אני חשבתי שהעניין זה גם טמון בעניין של התפתחות הכלכלית של החברה. ההתפתחות הכלכלית של החברה בשיטת הייצור החדשה שהחברה המערבית הביאה לעולם, מה שנקרא השיטה הקפיטליסטית, עם מכונות ייצור ענקיות ועם צורך שמי שנמצא בתוך מערכת הייצור צריך להיות לא נתין ולא עבד של השנים ההם. הם צריכים אדם שחושב, אדם שחוקר, אדם שלא רק ממלא פקודות, כי מה שמאפיין את מערכות הייצור הישנות בפיאודליזם ואפילו לפני זה, זה אדם לא חושב, אדם רק ממלא הוראות. תעשה ככה, תתעורר ככה, תעבד האדמה הזאת, תחרוש את, לא יודע, תרעי את העדר הזה. אבל היום, החופש של האדם, יכולתו לייצר כלומר, לייצר מבחינה שכלית, יכולתו לחקור, יכולתו להיות עצמאי, יכולתו לקבל החלטות. דברים אלה בנפשו של משטר שרוצה להתקדם. כלומר, הקפיטליסטים, הם לא מרוב, אנחנו ידענו בתחילת המהפכה התעשייתית, תנאים מחפירים של ניצול, של 14 שעות ו-16 שעות, אגב זה גם עכשיו זה נמשך. זה חוזר. זה חוזר בצורה מאוד קשה. הם לא מעודף אנושיות, אבל הם הרגישו שהדבר הזה גם מביא תועלת להם. כלומר, לא רק האדם נהנה שהוא יכול, כלומר לחשוב, לאכול עצמאי ויכול להיות, לקבל החלטות, כל החברה וגם אלה שבצד השני בחברה, כלומר בעלי ההון ובעלי הממון. תסתכלו על השיטה במדינות סוציאליסטיות, שהם היה להם דברים נפלאים של שוויון וכל מיני דברים כאלה, אבל הם קרסו. למה קרסו? כי הפרט לא היה עצמאי, האדם לא היה עצמאי, האינדיבידואל הופקע את האינדיבידואלית שלו, את יכולתו להשפיע, את יכולתו הוא חי תמיד באווירה של פחד. ומי שחי בפחד, הוא לא יכול לייצר ויובדע. כן, לייצר, כלומר, כוח לגלות דברים חדשים. אז אני אומר שהעניין הזה שיש לך אדם אזרח, וכל זה התגלה במושג אזרח. אזרח שאתה יכול להיות, טוב, לפעמים זה מגוחך, אתה אזרח עם 5 שקל בכיס, שווה לאדלסון,
עם 100 מיליארד דולר, או אני לא יודע מה. כלומר, זה לא כל כך, על פניו, אנשים יש להם כל אחד, כל אחד, אבל צריך גם לבדוק, כלומר, יש אספקטים שהם לא בדיוק נותנים לך את ההגדרה הכי נכונה, כלומר, אזרחים שווים לו. יש, אפילו אם החוק אומר לך את הדברים האלה, אבל במציאות, מי שיש לו ממון יותר, הוא משפיע יותר. זה ברור. מי ששולט באמצעי התקשורת, אז גם יש לו כוח יותר, והדברים מתגלגלים. לכן, הדבר זה לטובת כל החברה, אבל מצד שני, ואני משלים העניין, זה לא גורע מזה, האזרח במדינה האזרחית, שהדברים והמרחב פתוח בשבילו, יכול להביא לניידות חברתית ולמוביליות מקצועית. אתה הבן שלי, אני, אבא שלי היה ממש עובד בניין פשוט, בתנאים, כולם חיו בתנאי עוני, לא הרגשנו בעוני כי כולם היו עניים, אבל אפשר אפילו במדינת ישראל שיש בה כיפוח לאוכלוסייה הערבית, אתה יכול להוביל ניידות חברתית וניידות ומובילות מקצועית, שאתה תלמד משהו ותהיה מהנדס ותהיה עורך דין, ואתה רואה את זה בחברה הערבית, גם בחברה היהודית, אצל המזרחיים ובכל המקומות האלה. כלומר, העידן הזה מביא למוביליות בתוך החברה, ואנשים יכולים להשתנות ולתפוס עמדות במקומות מסוימים. ואני חושב גם בעניין, באספקט הזה, אולי נדבר אחר כך על זה, האוכלוסייה הערבית, אם נעמיק, ובאמת העניין של האזרחות תקבל את כל התוקף המעשי שלה, גם האוכלוסייה הערבית תוכל להיות שותפה, והיא כבר בהרבה מקומות שותפה בתעשייה, בכלכלה, למרות כל ההדרה שהממשלה עושה את זה. לכן העניין של מדינה אזרחית ואזרח שווה ואזרח כלפי מדינה ומדינה כלפי אזרח, היחס הזה לא כלפי מוצאו ולא כלפי, אני יודע, כספו או ממונו, זה בסופו של דבר זה טוב לחברה. כלומר, יש כאן משהו לדעתי שגם צריכים דברים, אני חושב זה א' ב', דברים האלה גם נעלמו מעינם של הגוורדיה השלט בישראל. שהיא לא יכולה להבין שקידום מעמדם של האוכלוסייה הערבית גם זה יביא לטובת האוכלוסייה בכלל. אני חושב שגם מחקרים מראים שכאשר הערבי יש לו שליש מהתל"ג, התל"ג הוא משהו דומה, אני לא יודע, הכלכלה הערבית טוב מאוד, מהיהודי, תוצר לנפש, כן. אם יהיה לו שווה 100%, כל החברה הישראלית תעלה, כל החברה הישראלית. כלומר, זה דבר, ואני חושב שהכלכלנים לומדים את זה יותר מאחרים. אני מסתכל למשל מה שקורה בנצרת, שיש לך הייטק, אנשים באים מתל אביב, מנהלים מפעלי הייטק בנצרת, והם מאוד מרוצים כמה שאוכלוסייה ערבית היא תורמת והיא רוצה להתפתח בכיוון הזה. אני חושב בעניין של אזרחות משותפת בישראל, גם העניין של ההרצאה, השם של ההרצאה, אולי קצת אני מאשים את עצמי, אזרחות משותפת היא, כלומר, תומנת בקרבה גם קונפליקט כזה, כי אזרחות זה אינדיבידואל, מדבר על אינדיבידואל. משותף, אולי חברה משותפת יותר טוב. אזרחות שווה, בוא נגיד. זה אולי יותר... זה מה שמטריד אותנו. כן, כן, כי אנחנו צריכים להסתכל על כל אדם כאינדיבידואל וכאזרח שהוא שווה לאזרח השני. אני חושב שב-48, אם נדבר על זה, ישראל קמה וזכתה באהדת העולם והכרתו, לא רק אפילו בהכרתו, באהדה אדירה, דווקא בגלל שהיא אימצה את הערכים האוניברסליים אחרי מלחמת העולם השנייה. כי מלחמת העולם השנייה הייתה טראומה לאנושות, לא רק ליהודים, היהודים פי כמה, אבל גם האנושות ראתה הרוע, לאן הוא יכול ללכת, לאיזה מחוזות אפלים, לאיזה מחוזות של רצח ושל שלילת חירות של עמים וזוועות שהיו מנת חלקה של מלחמת העולם השנייה.
ודווקא בישראל, אחרי מלחמת העולם השנייה, דווקא אצל היהודים שהם היו הקורבן הבולט ביותר, ושסבל הכי הרבה מתלאות המלחמה, זאת שקיבצה את היהודים האלה ואת היהודים בכל העולם, שהם גם סבלו מרדיפות ובהחלט פחות בהרבה דרגות מה שקורה, אי אפשר אפילו להשוות, ראו בה כביטוי לשאיבה האנושית שבכל זאת מה שקרה במלחמת העולם השנייה באופן סמלי, זה לא בכל העולם היה התיקון הזה, אבל באופן סמלי ישראל ביטאה שהיא יכולה לצאת מהמסכת העינויים, האדירה של מלחמת העולם השנייה, ולהביא לצדק לעם היהודי, ובכלל שזה יסמל לצדק בעולם. אני חושב ששני דברים שיחקו בעניין הזה לאהדת ישראל. קודם כל, הפשע הנאצי, שהוא מעבר לכל פרופורציה, אפילו מעבר לכל דמיון אנושי, מה שעשו, וכל יום שאתה שומע, אפילו אם זה חוזרים עליו, אתה מרגיש נורא כמה מכונת רוע כזאת יכולה לעשות לאנשים, וכמה לחולל, וכמה להיות מחוץ למובנים האנושיים. מצד שני, מה שחזק גם את האהדה ואת הסימפתיה לישראל, זה התעמולה הערבית. אז, היום הדברים השתנו. התעמולה הערבית שסיפקה את הכיסוי ואת התירוץ לפשעים נגד הפלסטינים שישראל התנהגה כלפיהם, אם נתחיל בנכבה או במלחמות אחרות או בעקירה או בכל הדברים האלה. מצד אחד, עם שמגורש ממולדתו, וזה רק 3 שנים אגב אחרי מלחמת העולם השנייה, ג'נוסייד, ואחר כך טיהור אתני בעם הערבי. את זה העולם לא הבחין בזה, לא ראה את זה, לא ראה את זה שב-48 אחרי 3 שנים, ואני אומר את הדברים האלה, מנסה להסביר את הדברים האלה בשני האלמנטים האלה. באלמנט הראשון, שהעולם באמת גלה סימפתיה, וחשוב שיגלה סימפתיה, וזה טבעי, ושנית, התעמולה הערבית, שהייתה רחוקה, אני לא יודע, זה שבטית, זו תעמילה של הנהגה לא בשילה ולא אין לה כל ידע איך להתנהג פוליטית, אבל מרוחקת ומנוכרת לכל הדברים בעולם. לכן, אם אנחנו היום יכולים להשוות, ואני לא רוצה להמשיך בזה, אולי מילה אחת, היום הדברים מתהפכים, ואני חושב שזה חשוב להזכיר את זה. כשאבו מאזן אומר שהוא שותף בסבל של היהודים, והוא אומר שהפשע הזה הוא הנורא בבית העדשה, זה מסמל משהו. ואפילו אם יגיד נתניהו, ואפילו אם הוא צודק, שההכרח, שאבו מאזן עשה את זה, ואני מאמין שלא עשה את זה, בשביל שייפה את תמונתו, ואני לא יודע שזה הכרח בשביל להראות לעולם כמה הוא יפה, אבל נגיד אם הוא עשה את זה ככה בשביל זה, אז זה סימן שהעם הפלסטיני הגיע למסקנה, וזה חשוב מאוד להגיד את זה, שהוא לא יכול להמשיך או לנקוט, לא להמשיך, הוא לא יכול לנקוט בעמדה לא אנושית ולא מוסרית כלפי היהודים, ובו בזמן ללחם על זכויותיו. כלומר, אם הגיע למסקנה הזאת, כלומר, יש שינוי אדיר בדיסק אצלהם. יש שינוי אדיר, וזה חשוב, אני גם מתבטא הרבה. העם הפלסטיני וכל העם שסובל מדיכוי וסובל אני יודע, מבעיות עצמאות וחירות וזה, הוא לא יכול להפריח סיסמאות לאומניות שישלול מהאחר זכות קיום, בו בזמן שהוא נלחם על קיומו. ועל אחת כמה וכמה עם כמו העם הפלסטיני שהוא עם קטן, והעם הזה צריך, הסימפתיה של העולם, הוא לא ארצות הברית ולא פוטין שיכול לזלזל בעולם ולעשות מה שהוא רוצה עם אני יודע כמה 200 מיליון שלו. דווקא העמים הקטנים, אם הם לא מוסריים, הם לא יכולים לקבל את הגיבוש של העולם.
ואני חושב שהעם הפלסטיני הולך בכיוון הזה. הולך בכיוון אל. אין לו שלילה טוטלית לזכויות של היהודים. ואני רואה את חמאס גם. אני יודע שבחמאס אני גם מבקר וכתבתי המון שהם, התעמולה שלהם היא מביאה נזק עצום לעם הפלסטיני. אבל מצד שני, אתה יכול לראות שיש גישה אחרת. שהם אומרים שהם מוכנים של 67. ומי שרואה את חצי הכוס המלאה, וכאלה שרואים חצי הכוס הריקה, אני לא מספק אותי את זה. אני אומר, צריכים להכיר, כי אי אפשר להגיד שרק אנחנו מקבלים את 67. אבל זה התקדמות אדירה לעומת מה שאמרו לפני כן, שהם לא מכירים בישראל. אני מדבר עכשיו על האזרחים הערבים. אני חושב שמה שקורה במדינת ישראל, היא שהאוכלוסייה הערבית מנוהלת על ידי רוב, כי ישראל בסופו של דבר היא מדינה דמוקרטית. היא מדינה דמוקרטית, אני יודע שיש... עדיין, אוקיי. נלחם שתמשיך דמוקרטית. אני יכול להצביע, אני יכול לדבר כאן ולהגיד דברים איומים נגד ראש הממשלה ונגד אני יודע מה, ויש ראש הממשלה שהולך לבית סוהר. זה תעודת כבוד גם לחברה הישראלית שיכולה... אומרים לי, תסתכל בידידינו הערבים, ידידיי, חי. בישראל ראש הממשלה גנב. אני אומר להם, מה? אצל הערבים מלאכים הם בראשי המדינה? יש גנבים ויש פושעים ויש אנסים ויש פושעי מלחמה. אבל ההבדל כאן שיש כאן אנשים באים לבית סוהר. אם נגיע למצב הזה, ובמצרים הגיעו, ואני מקווה מקומות אחרים יגיעו, זה תעודת בגרות. כי ראש הממשלה הוא בן אדם בסופו של דבר. אז אני חושב שהדבר הזה שיש דמוקרטיה, אבל הדמוקרטיה מנוהלת בצורה כזאת, שהיא דמוקרטיה שהרוב, יש כאן, יש קונסנזוס, וזה צריך להילחם בו. קונסנזוס איך להתייחס לאוכלוסייה הערבית. כי בסך, מה שקורה כאן, שהכנסת יכולה לחוקק הרבה חוקים, מי שמחליט אותם זה נציגי, כלומר, ההחלטות בסופו של דבר, הם נציגי הרוב של הציבור היהודי. ואם תסתכל על הכנסת עכשיו גם, נכון שיש 10-11 חברי כנסת ערבים, אבל הם מודרים. הם לא נמצאים במסדרונות השלטון, אפילו לא נמצאים במסדרונות האופוזיציה. הם נקראים מדי זמן לבוא לחזק את בוגי הרצוג, לחזק לפעמים שהיה או מפלגת העבודה בזמנים אחרים, אבל במובן שהם חלק אקטיבי ומוכר ולגיטימי הם פחות. ואני חושב גם זה בעיה של השמאל, שאם הוא להכיר שהאוכלוסייה הערבית הם חלק אקטיבי וחלק משפיע במפה הפוליטית, לעולם הם יישארו באופוזיציה. והם לא עושים שום מאמץ בשביל לאותת לערבים שאנחנו זקוקים לכם, או שנינו זקוקים אחד לשני. ובמערכות של האוכלוסייה הערבית נגד אפליה, הם לא נמצאים. אני רוצה לסייג, מרץ בהחלט היא מפלגה שיש בה ניצנים טובים ותופעות טובות ויפות, במיוחד כשלנו זהבה גלאון, שאני חושב שיש לה תפקיד חשוב מאוד בכל העניין הזה. אני חושב שבמבנה של מדינת ישראל, הרוב בישראל החליט להפקיד את כל משאבי המדינה בידי נציגי היהודים, להפקיד ולהפקיר את הערבים. למשל, אם נסתכל, כל משרדי הממשלה, זה מיליארדים, זה לא יודע, זה כל אוצרות המדינה נמצאים במשרדי הממשלה. הם מחוץ לשימוש האוכלוסייה הערבית. הם כן ניתנים לדברים השוטפים, אבל פיתוח ודברים אחרים הם לא נמצאים בידי האוכלוסייה הערבית. החוקים המסדרים אזרחות. גם אלה מופקעים מהאוכלוסייה הערבית. אנחנו דיברנו על חוק האזרחות של הערבים שלא יכולים להביא מי שמתחתל לאזרח את בן זוגו או בת זוגו.
מעמד המוסדות הציוניים במדינה, זה מעוגן בסדר החוקתי של מדינת ישראל. מדברים על קרן קיימת לישראל, מדברים על הסתדרות הציונית העולמית, הסוכנות היהודית. אני חושב, ואלה הם משתלטים על משאבים של ישראל, משאבים של המדינה לטובת העם היהודי. אני לא יודע כמה העם היהודי משתתף בזה, אבל לפחות חלק ממנו. ואני חושב שזה דבר שצריכים לראות, שאלה מכשולים מאוד קשים בפני האזרח הערבי ליצור מדינת אזרחים, כאשר אוצרות הם נמצאים בידינת, ועוד פעם אני לא אומר היהודים, נציגי היהודים, או המתיימרים, ואני חושב כאן קיימת בישראל לא נציגת היהודים, נציגת מעמד מסוים, או אנשים תועלתניים. טוב, אני לא אדבר על חוק נוכח לפקד, שיפקיע המון אדמות והמון נכסים, מאוכלוסי הערבית, מערבים שחיים כאן, לא אלה שהגרו לי, או גורשו, הגרו במובן הטרמינולוגיה מאוד יפה, אבל גורשו. אני לא מדבר על הבדואים עכשיו בנגב, אני לא מדבר על אזורי תעשייה, או יש מקום שאזור תעשייה נמצא בסמוך, נגיד מאדמות כפר קאסם, אבל הם הארנונה שלו והשליטה וזה לראש העין, וכך גם במקומות אחרים. כלומר, כל התכנון הזה שהוא חסמים אדירים בפני האוכלוסייה הערבית, בפנינו להיות אזרחים שווים. אתה לא יכול להגיד בוא נעשה אזרחים שווים, ואני חושב כלומר אזרחות שווה, אני חושב שזה כמיהה אצל הרבה יהודים ואצל חלקים נכבדים, אבל הם צריכים לדעת שהממסד הוא, הישראלי הוא אבן נגף עיקרי בפני אזרחות שוויונית וחברה משותפת. זה אבן נגף, כלומר, עם כל הרצון הטוב, עם כל השאיפה שאנחנו נייצר חברה שוויונית וחברה חדשה שכל אחד נתייחס אליו כאל אינדיבידואל, כתרומה, מה שהוא תורם, אני חושב שהממסד הישראלי, אם זה בגיבוי מודע של הציבור או בגיבוי לא מודע, אבל זו עובדה. עובדה שהנכסים האלה שהם אדירים, שהם 90% מהנכסים, הם לא בידיים שלו או לא שותף בהם. אני חושב, מצד שני, ואני אדבר על העניין הזה, שהמדינה של האזרח, פעם דיברו על מדינה של כל אזרחים, של כל האזרחים, אבל יש לו מקביל שני, האזרח של המדינה. כלומר, המדינה מעניקה לך, המדינה צריכה להיות לי ולך ולכל אחד, זה הייעוד שלה להיות לנו, אבל גם האזרח, שהשייכות שלו הראשונה שתהיה למדינה. ביוון העתיקה, מי שנכנס לחברה האזרחית, ביקשו ממנו להיפטר משייכות ייחודיות, שבטיות, אני לא יודע איזה שייכויות היו אז, או אני לא יודע, של משפחה. כי אתה, אם אתה נכנס למועדון הזה, תשכח שאתה בן משפחה זו, ותשכח שאתה בן העיר זו, ותשכח שאתה בן לאום זה. אתה נכנסת למועדון הזה, וזה השייכות היחידה שלך. אני חושב במובן הזה היום לא נמצא דבר כזה, כי זה יותר מסובך ויש יותר הבנה, ולדעתי הבנה בריאה יותר. ואני מדבר עכשיו ברמה התיאורטית, לא ברמה של המצב בישראל. היום אני רואה למשל מי שבא גם עם שייכות יהודית, מי שבא עם שייכות של נגיד יהודי מזרחי, מי שבא עם שייכות מצרי אפילו יותר פרטיקולרי, לא רק מזרחים, נדבר על מצרי ועל עיראק, ועל זה, לדעתי זה מעשיר. זה מעשיר את החברה. וגם ערבים ויהודים. זה מעשיר. אני לא יודע, אני מרגיש שאם אתה נמצא בחברה שיש בה אנשים מכל מיני, שיש אנשים עם זהויות מסוימות ושונות, זה מעשיר את החברה. וצריך לקבל את זה בצורה כזאת שתראה בזה חיוב.
לא שלילה. זה גם יגוון את חיי החברה, יגוון גם את ההתפתחות שלה. עכשיו, מצד שני, האוכלוסייה הערבית בישראל, יש לה גם זהות פלסטינית. והזהות הפלסטינית בזמן שהעם הפלסטיני נמצא תחת כיבוש, היא מכשול מאוד גדול לגבי האזרחות משותפת. ואני אומר את זה בצורה ברורה, וכאשר העם שלך נמצא תחת כיבוש, לא קיבל את הזכויות שלו, לא קיבל את המדינה שלו, אפילו אם בראייה הריאליסטית אתה יודע שאתה נמצא במדינת ישראל, ואתה רוצה להיות חלק מהמדינה הזאת, ואתה רוצה להיות אזרח שווה ואזרח שותף ואזרח מה שאתה רוצה, פעיל גם עם אזרחות פעילה שתעצב את מדיניות המדינה שלך וכולי וכולי וכולי, אבל בזמן שהעם שלך לא מסודר זכויותיו הפוליטיות, זה מכשול, ולא נרחיב על זה, אבל זה מכשול, כי יש לך קשרים של אפילו קרבת דם, משפחות וכו'. מצד שני, האזרח הערבי בישראל, ועכשיו נראה גם לא רק הערבי, גם המזרחי בישראל. אני שמעתי על הסרט שפריחת היונים, שיצא לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, ועורר הרבה נוסטלגיה אצל המזרחיים. אבל בוא נדבר על הערבים, שיש להם קשר תרבותי עם העולם הערבי. אני יכול לשבת שעות על גבי שעות לראות מה קורה במצרים ולהתענג על אפילו המפתח שלהם, זייק יפנדם ואחבק, מה? טוב, ורקודי בטן לא אוהב, טוב, אבל אבל כלומר, אתה מרגיש את זה, אני אוהב לקרוא נג'יב מחפוז, לשמוע עם כלתום, לשמוע עבד אל-והאב. אני חושב שהממד הזה של התרבות הוא לא נוגד להיותך אזרח מדינת ישראל. בזמן מסוים הגישה, אני לא אומר שהיא גישה מה הייתה, אני יודע, של התנשאות של בן גוריון וקולוניאליסטית. זו הייתה גישה שאנחנו נכנסים כאן, אז כולנו, אני לא יודע מה, צריכים תרבות אחת ושיר אחד ושירים רוסיים. ולא שירים של אום כולתום ושל עבד אל-והאב, זה אסור. היום אנשים מרגישים שלא, אלה לגיטימיים, ואלה אפילו יפים, ואלה צובעים את האווירה בצבעים יפים, בצבעים שהאזרחות תהיה יותר מרנינה ויותר מזרחית. אני לא אומר שהתרבות האחרת היא לא מרנינה ולא יפה, אבל זה נותן להם. אני חושב שהמאבק ליצירת חברה משותפת ואזרחות שווה הוא מאבק שעוד יצליח, פשוט כן ברירה אחרת. אתם שומעים? כן. יופי. ואני חושב הדברים האלה נמצאים בשותפיות הקטנות. למשל אנחנו, יש שיר ערבי שאומר תעיירנה אנה כסירן, היא ככה שמחה לעת שאנחנו קטנים, האהובה שלו, כי הוא משפחה קטנה, אבל אמרתי לה שהמכובדים, כלומר, הם לא קטנים, מה זה? רבים? מעטים. אמרתי לה, המכובדים תמיד הם מעטים, אז תנסו, אם זה עושה לכם טוב, תרגישו טוב. הטובים הם מעטים, אבל אנחנו המלך נכניס לכל שבלעדיו אי אפשר. אז העניין של כלומר השותפיות הקטנות האלה, ולא דווקא פוליטיות ולא דווקא אידיאולוגיות, שאני באמת שביקרתי בכמה מקומות שהם שיתוף ערבי יהודי, אתה מרגיש שזה העתיד. ואלה האנשים האחרים שרוצים הסתגרות, אפילו לא יכולים להסתגר. איפה להסתגר? חדרה ליד טייבי, ותל אביב ליד יפו, תל אביב הגדולה, ויפיע ליד מגדל העמק, כלומר, הם נמצאים בבעיה, גם הקיצונים הערבים נמצאים בבעיה. איפה? אתה לא יכול, כלומר, המרחב שלנו כל כך, למרות כל הניסיונות להפריד ולעשות גדרות וכבישים עוקפים וזה, אבל המציאות תופחת בפנים. תופחת בפנים. אני חושב גם, יש דבר שני, הפתיחות של האשכנזים ליהודי המזרח
ואני מצטער שאני מחלק אתכם ככה, אסכנזים ומזרחיים, אבל יש תופעה חדשה ותופעה בריאה, פתיחות ליהודי המזרח, וזו גם פתיחות לערבים, לתרבות הערבית. ואני רואה, אני למרות כל השכבות של הגזענות ושל הסיסמאות הגרועות ואני לא יודע מה, אתה רואה את זה, אבל מתחת אם תגרד את זה, האנשים אוהבים את המזרח, אוהבים את השמש, את הים, את החול, זה חלק מהתרבות, נכון? את החומוס, כן. את החומוס, בסדר, מה? שיעשה לא, לנו קפה, הרי הוא אמר, אבל כן. לפגוש אותו, אני אגיד לו שיעשה לי קפה. כן, אה, כן. זה... הפקעתם את החומוס ואת הפלאפל ואת הפול. סלט ישראל. רוצים להמליך את הקוטג'. כן, נכון, את הקוטג'. לא, גם הם לוקחים את ה... מוכרים את תנובה, נכון? זה של הקוטג', כן. אז הם, כלומר, הפתיחות לגבי האזרחים, זה אומר שהם, שהתרבות המזרחית היא חלק לגיטימי, ותרבות זה דבר חשוב בחיי הישראלים. ובעניין הזה, ואם המזרחיים נתפסו ככוח לאומני, שונאי ערבים, זה ככה נתפס במדינת ישראל. אני חושב אם הם יעשו את המפנה הזה מכוח שכביכול אנחנו מכירים את הערבים ואנחנו יודעים מה הם חושבים ורק כוח וזה, והיום שמתפרסמים עכשיו מאמרים כמה יש נוסטלגיה למדינות האלה, לא חושב, אני יודע שבמדינות ערב גם סופרים ערבים כתבו על זה, וגם פוליטיקאים ערבים כותבים על זה, שנעשה דברים נוראים נגד היהודים בתקופה הקריטית הזאת, ערב 48 ואחרי 48, במיוחד בעיראק ובמצרים פחות, ואומרים שזה דבר גרוע מה שעשתה את החברות הערביות והמנהיגות הערבית ותנועות הקיצוניות כלפי ה... כלומר, יש רוויזיה, יש קריאה מחדש למה שקרה, שאנחנו היינו שותפים ל... הגירת היהודים. אנחנו לא סתם הם הלכו שבי אחרי התנועה הציונית. בהחלט היא ליפתה ועשתה דברים, ולא יודע, עם הגישה שהיהודים צריכים להתקבץ כאן. אבל יהודי עיראק, זה היסטוריה מפוארת. היסטוריה מפוארת שם. אם אתה מדבר על המשוררים העיראקים, יש הרבה יהודים. אם אתה מדבר על שר האוצר היה יהודי. שר ה... אני קראתי את הספר של שמואל מורה, פרופסור שמואל מורה. איך היא מדברת? האמא שלו, אמא שלו שהיא אמורה להיות כביכול חוותה את כל הבעיות וכל ההצקות של השלטון. היא אומרת דברים מאוד נפלאים. תשכח מה שהם עשו לנו, היא אומרת. בוא נחזור לשם. לא מובן חזרה פיזית, אבל לא, בוא נתפייס. כלומר, גם כלומר, הכותבים הכי טובים, לא הכי טובים, אני לא רוצה לפגוע באחד, באף אחד מהישראלים כאן, אבל מהטובים הם אלה מעיראק. לכן אני חושב שהדברים האלה, במקום שהמזרחיים אצלנו בישראל יהוו חוד החנית, וכלומר, העתודה של הימין הקיצוני, של מנחם בגין בשנות ה-80 וה-70, הם יכולים להוות עתודה, ואני... אני אופטים בעניין הזה. טוב, אני מסיים את הדברים שלי לומר. אני חושב ש... נכון שדיברתי על החלוקה בישראל ועל הרוב היהודי והמיעוט הערבי, הרוב היהודי שמנהל, כלומר, מכתיב מדיניות למיעוט הערבי, אבל אני טוען, ואני חושב שאפשר לבדוק את זה, שרוב רובו של הרוב היהודי, הם סובלים מהמדיניות הזאת. מי שמרוויח זה מיעוט. מי שמרוויח משנאה זה מיעוט יהודי. מי שמרוויח אפילו מהפקעת המשאבים האלה, הם מיעוט. כלומר, דיברו על טייקונים, עכשיו כבר פחת עניין הטייקונים. אבל איך הם מחלקים את האוצרות של המדינה, שהיא כביכול אני דיברתי על הרוב שהשתלט על זה. זה לא הרוב, זה המיעוט שברוב. אי אפשר להאמין כמה במדינה הזאת יש עיוות חברתי, כלכלי, שאנשים שאין להם דת ואין להם לאום ואין להם אלוהים אפילו, במובן שאין להם עקרונות.
מה שהם עושים כאן. ואני חושב, אנחנו צריכים לשלב את כל הדברים ביחד, גם לאומנות עיוורת שהיא משרתת את האנשים האלה, ומקימים צד על צד, והדבר הכי טבעי שיהיה, שהאוכלוסייה הערבית, שהאזרחות של האוכלוסייה הערבית, אם תהיה שווה לאזרחות של הערבית, תהיה שווה לאזרחות של היהודי, אני חושב זה צעד מאוד מתקדם ליצירת חברה משותפת שהיא לטובת כולם ולא למיעוטים בחברה הזאת או אחרת. תודה רבה לכם שהקשבתם. תודה עודה על האווירה האופטימית שהכנסת כאן. אני לא אשאל את השאלות שלי כי הם יקלקלו את המצב רוח, אבל אני אפתח את הדיון. מה שאני מבקשת, כל אחד מכם, אחר שאנחנו מצלמים, אנשים שרוצים לשאול או להשתתף, שיבואו, שיציגו את עצמם. זה לא כל כך נוסע המיקרופון הזה, אז בואו לכאן, זה לא אולם כל כך גדול. אתה רצית לדבר, בחור, בסוף. חוני מרמת גן. הערה אחת ושאלה אחת. הערה אחת קטנה, סתם כשדיברת בסוף על המיעוט שברוב, ודיברת על חלוקת השלל, אז בדיוק חשבתי על המועצות האזוריות, כן, שלא דימונה ולא ירוחם, לא דימונה נהנית מה, כן, שטח הבנוי שנמצא באזורה מהקור, מהארנונה של הקור, בדיוק באותה מידה שדיברת על הדוגמה של כפר קסם, אז אני חושב שבאמת יש פה חתך שהוא רוצה לייצר פה שיח פלגני, אבל בהיבט הזה הרבה פעמים אולי הוא יותר תרבותי, חברתי מאשר אתני. בסדר? מעבר לזה שאלה. בכל... לא נהנת. כן. יש עוד הרבה מאוד דוגמאות. כן, גם ערד לא נהנת. כן. אבסורדים מדהימים שהכנסות עצומות הולכות למועצות אזוריות קטנטנות. כן. הערה אחת. בכל התפתחות כזאת כמו שאנחנו עדים לה, אני לא רוצה להשתמש במונח כאילו קולוניאליזם, כי זה מונח מאוד שנוי במחלוקת, אבל נניח שישנו מצב של עם או הגירה מסוימת לאיזושהי ארץ, ישנו תהליך של התמזגות טבעית אחרי מאות שנים של העם היליד והעם המאגר, למרות כל הטראומות ולמרות כל ההיסטוריה שקורית, נוצרת זהות אחת. אין זהות, בבוליביה יש זהות בוליביאנית, כן? בארצות הברית יש זהות אמריקאית, בארגנטינה יש זהות ארגנטינאית, בברזיל יש זהות ברזילאית, אוקיי? אפילו בדרום אפריקה, על כל מה שקרה, יש זהות דרום אפריקאית. פה דווקא נדמה שיש פה, במובן הפוליטי, אבסורד מאוד מאוד גדול. דווקא האזרחות, אני מדבר על לאומיות, בראש ובראשונה, לאומיות ישראלית, זהות ישראלית, היא זו שיש לה כל כך הרבה, כל כך הרבה התנגדות אליה. יש לה התנגדות מהלאומיות או הלאומנות הערבית שנתפסת בפלסטינות. יש לה התנגדות מהיהודים שנתפסים ביהודיות. דווקא הפתרון הזה שהוא הפתרון שקורה בכל העולם, שהוא פתרון בלתי נמנע, בסופו של דבר ההוויה הרי יוצרת את התודעה, דווקא לזה יש המון המון התנגדות. דיברת על אזרחות כל הזמן. האם יהיה פה מצב של התהוות לאומית, שאנשים יגידו באמת אני ישראלי, לא אזרחותי ישראלית, אני ישראלי. בעניין השיתוף החברתי ופתיחות תרבותית, כמובן אני בעד ומקווה לזה, אבל בכל זאת יש דבר אחד ש... מפריע לי, שאני לא יכולה להתעלם ממנו, וזה שהחברה הערבית היא חברה שמרנית, ואני בתור אישה, אני מאוד חוששת מהשמרנות והפטריארכליות והשוביניזם של המעמד האישה בחברה הערבית. אני רוצה לחזק את ידיך במה שאמרת בתחילת דבריך על הרעיונות החדשים, הפוליטיים החדשים. זאת אומרת שהחברה, בעצם החברה הנחשפת שלנו, היא כזאת שאיננה מביאה בחשבון את המקור, את האתני, או את התרבות שאחד דבק בה, או אני יודע, את השפה אפילו, אפילו שלא הזכרת, אני אומר את זה גם כן. אז זו מגמה נכונה מאוד, ויש לה ביטוי קודם כל, בארגון האומות המאוחדות. זאת אומרת, אומרים האומות המאוחדות, תרגמו במקרה זה אומה ולא לאום, אבל בעצם זה הכוונה, אותה הכוונה, והמילה במקור שלה היא nation, נסיון, וזהו הלאום בעברית.
זאת אומרת שהלאום, לפי המובן החדש, מורכב מכל האזרחים. כל אזרחי המדינה הם חלק מהלאום. ולא חשוב. נכון מאוד. אני אפילו פעם, אני אומר את זה בקיצור, שיש הרבה פעמים שיש מילה אחת שהיא משמשת בתור השם הקיבוצי. למשל, אתה אומר, יש קצין, יש ריבוי קצינים, אבל כל החבורה הזאת נקראת קצונה. זאת אומרת, זה אפשרי. עכשיו, מהו השם הקיבוצי של האזרח? לכל אחד יש אזרחות, אבל מה עם כולם ביחד? התשובה היא, הם הלאום. כלל האזרחים הם הלאום. עכשיו, מה מפריע לנו פה, ואני את זה לצערי מוכרח לומר בצורה ברורה מאוד, הדת היהודית וגם הנהייה הזאת של אנשים חילוניים שהם רוצים לשמר את התרבות היהודית, וכמובן השאלה מה זה התרבות היהודית, אם אתה מסתכל עליה, זה בעיקרה הדבר ההפוך ממה שאמרת. זאת היא המשמעות הישנה של חברה, שהדבר האתני הוא הקובע. ואם אתה אוהב את עבד אל-והאב, אז אתה כבר לא שייך, כיוון שזה תרבות אחרת. וזה לא היה ולא נברא. זה פשוט, דבר ישן. הוא כבר בין, לפני 60-70 שנה, בעצם עם היווסדות חבר הלאומים שקדם לאום, זה כבר היה ברור שזה ניצנים חדשים להגדרת לאום. ומזה צריך להיפטר. זה דבר ישן, ואני יכול לומר לכם, אין שום חשיבות, זה לא נכון שהשורשים שכל כך מדברים עליהם הרבה, שלצערי הרב, הרבה מאוד אנשים חילוניים בהשקפותם, מדברים על השורשים, כאילו השורשים צריכים להיות מה שסבא שלך האמין, גם אתה צריך להאמין. למשל, אני יכול לומר לכם, אני בטוח שכל הקהל הזה, מה שאמר, אני יודע מי, איזה רבי מלובביץ' או מישהו אחר, הוא פחות חשוב בעיניהם ממה שקבעה מהפכה הצרפתית. בלי שום קשר אישי, הם לא היו סבים שלי, אבל אני, האמונות שלהם וההשקפות שלהם, הם הדבר הקובעים בשבילנו. הרבה יותר מאשר הצד, אני לא אפילו לא רגשי, אלא זה צד אתני, זה עסק גזעני. אפילו החוקים בישראל הם כאלה. איך אתה פתאום אזרח מכוח שבות? לא בגלל התכונות שלך, אלא מפני שאמא שלך הייתה יהודייה. אלה הם דברים שעליהם מוכרחים להילחם. כפי שאופרה ציינה, אני ועמיתי יוסף בן משה מייצגים את עמותת אני ישראלי במאבקיה המשפטיים. אבל מאבקינו המשפטיים שווים כעין וכאפס אם הם לא יקבלו תמיכה בקרב הציבור הרחב. והחלק שאנחנו זקוקים לתמיכתו פשוט עומד בצד ומחכה שיחסלו אותנו. והחלק הזה הוא המגזר הערבי, הדרוזי, הצ'רקסי, כל המיעוטים שאינם יהודים. עכשיו, אתה מדבר על אזרחות. דרך אגב, אתה האופטימיסט הכי אופטימי שפגשתי מזה זמן רב. לוואי והאופטימיות שלך תנצח ותוכיח את עצמה, כי אנחנו רובנו כאן הרבה פחות אופטימיים ממך. אני שמחה שהדגשת את הדמוקרטיה בישראל, אבל היא אינה ממומשת ואינה מנוצלת, למרות שטכנית אפשר היה לעשות עם הדמוקרטיה הזאת הרבה יותר. גם עם השלט הדמוקרטי שקיים, גם אם הוא מרוקן מתוכן דמוקרטי אמיתי. כי מה קרה לנו בעצם מאז הקמת מדינת ישראל, שכמו שהדגשת, ואנחנו נוטים כבר לשכוח את זה, שבכינונה של המדינה
חיבקנו את הערכים האוניברסליים, אימצנו אותם אל לב. אבל מאז ועד היום אנחנו מתגרשים מהם בגט קריטות מוחלט. ומה שקורה הוא שתחת המטריה הזאת של אזרחות שווה, שהיא לא מדברת אליי, כי אזרחות חייבת להיות שווה, בעצם הגדרתה היא שווה. לא יכולה להיות מדינה דמוקרטית שהיא לא מדינת כל אזרחיה, כי אז היא לא דמוקרטית, כי אז אין משמעות למילה אזרחות. לכן לדבר על אזרחות שווה לא מוביל אותנו לשום מקום, כי בכל מקרה שהאזרחות מפלה צריך להילחם נקודתית נגד האפליה הזאת, והמטריה הדמוקרטית מאפשרת את זה. אבל מה שכן יכול לשנות את ההוויה הישראלית זה קיומו של לאום ישראלי וההצטרפות של כולנו לתוך הלאום הזה והשותפות של כולנו בתוך הלאום הזה. כי כל עוד לא נעשה את זה, אז היהדות, הרוב היהודי מוגדר על ידי הדת היהודית, וזה מקצין, הולך ומקצין, והמיעוט הערבי מוגדר על ידי האסלאם, בעיקר כי את הנוצרים רודפים. ואז מה שקורה, שישנו כיתוב בתוך הציבור הזה שאמור להיות בחברה משותפת ושווה. וזה יוצר בדיוק את ההפך ממה שאנחנו מעוניינים בו. והסקרים שנעשו לקראת יום העצמאות ה-66 הרגו את טיפת האופטימיות האחרונה שהייתה לי. כי הם הוכיחו שככל שאנחנו יורדים בגיל, אנחנו עולים בהקצנה ימינה ובהקצנה דתית. אז אין לנו סיכוי. אלא אם כן, כמו שאתה ממליץ, השמאל והמיעוטים יעשו יד אחד כדי לכונן כאן לאום ישראלי משותף ושווה, שבתוכו ובמסגרתו אפשר לטפח מסורות שונות ותרבויות שונות ושפות שונות וכל מה שנרצה. תודה. טוב, אני חושב למשל מה שאמרת לגבי מועצות אזוריות, זה ממש, זה הכלי של המדינה להפקיע את אוצרות המדינה מהתושבים. בעיקר היה נגד הערבים, אבל אני גם שמעתי, היה ראש מועצה, אני לא זוכר, זה, עשו אותו רעיון בהארץ והוא ממש דיבר יפה. איזה מועצה? ביטון מירוחה. כן, כן, ממש דיבר יפה. ראש עירייה, והוא אמר שהם הגיעו להסדר עם הבדואים שבסביבם, והוא דיבר על מועצה אזורית רמת הנגב, משהו כזה. בני שמעון. כן, בני שמעון, כן. והוא דיבר על סכומים אדירים, והוא כמו ראש מועצה ערבי, הוא היה, תשמע, זה לא מחמאה, אבל כן, כן, ואני חושב שהגיע הזמן, כל אלה שהערבים והיהודים כאן הם אזרחים, אפשר גם אחרים. הלו, כן. אני חושב שאלה יעשו יד אחד נגד ההגמוניה המאוד מסוכנת של, והמאוד מפלה והמאוד מקוממת, שמפקיעה אוצרות המדינה מהאזרחים שלהם. אני מדבר על מועצות אזוריות שיש להם 200 אלף דונם ואתה נלחם בשביל 500 דונם. ואתה נלחם על, ואלה זרוע של הממשלה, ואלה נבחרים על ידי נגיד 20 אלף תושבים, יכולים לקבוע את המדיניות חלוקת הקרקע של 200 אלף דונם ל-200 אלף תושבים. זה ממש, זה דבר שהוא לא צודק ולא חוקתי. אני חושב אפילו שצריכים ל... ואולי כאן אנחנו נעשה חברה משותפת. אני מסכים שאזרחות שוויונית היא לא, כי זה אחד משלים את השני. כלומר, אזרחות צריכה להיות שוויונית. גם אמרתי שזה לא כל כך חכם את ההרצאה, הכותרת של ההרצאה שאני הצעתי. לא, אני לא מאשים אף אחד. אני דיברתי על חברה משותפת.
עכשיו אני אסיין, לגבי שמרנות פטריארכליות בחברה הערבית, אני חושב, מי דיבר? אני חושב שבהחלט בחברה הערבית שהיא עוברת שלבים אדירים של התפתחות, ואני אומר לך שהאישה הערבייה, אם תסתכלי עכשיו באוניברסיטת חיפה, יש יותר מ-50% סטודנטיות ערביות, מהסטודנטים הערבים, סטודנטיות. בשאר האוניברסיטאות ככה, יש אוניברסיטה בנצרת, שהיא המכון, המוסד האקדמי, שהוא נלחם לקבל את ההכרה, 90% ומהם, מהתלמידים, הדקדוק הערבי, גם העברי, הוא מאוד שוביניסטי. אומרים סטודנטים ערבים שם, אבל 90% הם סטודנטיות. צריך להגיד, הסטודנטיות הערביות שם. בהרבה מקומות, לפעמים יש ככה דעה שמרחוק את רואה מי שהולכת עם כיסוי ראש, היא כביכול מחוץ לשיח, מחוץ ואני מופתע, או תפתעו, אני לא מופתע, שאני עם האנשים האלה אני יושב, מדבר, משוחח, והן נמצאות בתפקידי ניהול, והן נמצאות מהנדסות ורופאות, ואני לא בעד כיסוי ראש, אני אומר שהאישה חופשייה וצריכה, אבל אני מכבד מי שהולך לפי זה. והאנשים האלה הם אנשים מאוד עצמאיות, מאוד, כלומר, גם בעניין הזה יש דעה קדומה. אם תבוא אל הכפר, כפרים הכי מסורתיים בכפר, באוכלוסייה הערבית, תראה שהנשים לוקחות חלק מאוד חשוב, עם כיסוי ראש, בלי כיסוי ראש, והן מאוד פעילות, והן יכולות לבוא לתל אביב ולחזור ב-10 בלילה לבד עם האוטו שלהן או אני יודע מה. ואני חושב שכדאי להכיר את השכן, זה חלק מהאזרחות השווה, חלק מהאזרחות, להכיר אותם. דיברתי על, לא צופן, צופן זה המקום שמכשירים סטודנטים לעבוד בהייטק, סופטוור, גליל סופטוור, איפה שיש ממש דברים יפים בעניין של ההייטק ויזמות, ואני רואה שם הרבה נשים שהן מאוד מהנדסות, וזה שהן באים מכפרים שלהם, ואני שאלתי את הגונן, מי שאחראי שם, ואומר לי, באים מהכפרים שלהם עם אוטו ונוסעים לתל אביב ונוסעים לחוץ לארץ, ויש להם מוטיבציה אדירה להתקדם ולעשות, והם כיסוי ראש. אז אני לא חושב שזה ישפיע. אני אוהב לראות אנשים, אני לא דתי ולא, אבל אני אוהב אנשים שהולכות עם בגד מסוים, כלומר לפי מודש בחברה שלהם, או לפי מה שהיא חושבת, עם אנשים שחושבות שזה טוב להם. ואני לא חושב שזה מחסום, אני מקווה שזה לא מחסום. או שיש דעות קדומות. אני גם, מה שאמרת עוזי, אני מסכים בחלק הערים מהדברים שלך, אבל אני אספר מה העניין, וגם את אמרת דברים נפלאים ויפים וכל העניין הזה. העניין עם העניין האתני, זה ועם הלאום, זה דבר שהאוכלוסייה הערבית בישראל וגם העם הפלסטיני היה תחת מתקפה שנמשכת עד היום. וזה הקו הדומיננטי בתוך ישראל, שהיהודים, רק אתמול משה ושלמה, איך אמר נתניהו, הוא דיבר כביכול, משה וירמיהו. כן, מה שכתבת את המאמר שלך. רק לפני 2000 שנה טיילנו פה, כולנו. הוא הלך תנומה של 2000 שנה. כן, כן. טיילנו שם, כן. והוא חזר, והערבים באו לרשת את זה. אני אשל 2000 שנים, הוא סתם ככה. איך עוברה הזמן, ככה. וכאילו הערבים אין להם שורשים, והלאום הפלסטיני הוא לאום מומצא. מי אמר זה גם אחד משם, מארצות הברית, בן בריתו גינגריש, משהו כזה, כן? מועמד של הרפובליקנים. הם פלסטינים. בכל בית ספר אלה מלמדים את זה. יש מתקפה על הפלסטינים שהם לא עם. והוא גם מצטט, נתניהו, מישהו שבא, אני לא יודע, קרטוגרף מאנגליה, לא לפני 10 שנים, לפני 170 שנה, ב-1861, ומצא, הוא הלך ממקום למקום ולא ראה אנשים, יהודה ושומרון. ועל זה אומר נתניהו, שזאת אומרת
הארץ הייתה ריקה, ריקה, והקטה לנו, ושבאו היהודים הערבים באו. כי היהודים הביאו אותו, וזה, אבל... טוב, אני לא... להיכנס לוויכוח הזה, זה לא... זה עקר, וזה... להיסחב, אני אמרתי שהוא מקים את השורשים שנגד הענפים. כלומר, מי שרוצה לדבר על השורשים, קודם שסדר את הענפים. הענפים לא כל כך במצב הכי טוב בין היהודים והערבים כאן. אבל הוא מקים את השורשים בשביל להעמיק את השסע, להעמיק את הוויכוח. לכן הערבי, ואני מסכים למטרות של אני ישראלי, אבל להעלים את הלאום הפלסטיני בזמן הזה, בזמן שיש מתקפה אדירה עליו, בזמן שמפקפקים אפילו שאם יש עם פלסטיני, בזמן שכל הדברים האלה לא מביאים את המיוח, יש בעיה. לא, אתה צריך לדבר לתוך זה, לעשות את זה לזווית, כן, כן, יש לזווית. טוב, אנחנו מדברים לקמרה, שלום קמרה, למצלמה. אני חושב שהדברים האלה הם בנפשם של הפלסטינים, והם, והכוונות והפרוגרמה של, אני ישראלי, אני חושב שהיא פרוגרמה מתקדמת, פרוגרמה ששומרת על זכויות האוכלוסייה הערבית, והיא רוצה שהיא, ונלחמת בכיפוח האוכלוסייה הערבית, בכיפוח בכל התחומים, והגישה היא יותר, האזרחית שלה מאוד מרשימה, אבל בשלב, ואני מקווה שאחרי שיקום פתרון לבעיות האלה, אז בהחלט אנחנו מדברים על, לכן אני אולי אמצא מינוח יותר מושך מאשר להגיד לו אנחנו ישראלים, כי ישראלים מולם פלסטינים, ואם הם פלסטינים במינוחים, אני לא מדבר על על הדבר עצמו, שאתה רוצה שהאזרח הערבי בישראל יהיה שווה ועם זכויות ולא נדבר על מדינה יהודית שהיא שייכת לעם היהודי ובשיח הקיים הזה הקול שלכם מאוד חשוב מול ההתלהמות ומול השגעונות של הימין, לא רוצה לומר דברים הקיצוני, כי יש הטרמינולוגיה הזאת כבר לפעמים מאבדת מכוחה כאשר אתה משתמש. קוראים לנו קיצונים. לא, לא רוצה לומר דברים אחרים. זה העניין, ואני חושב שאנחנו צריכים לדבר על זה. זה לא, מה שאני אומר, זה לא, כלומר, שיח מאוד מעמיק. צריך לבדוק את זה ולחשוב על זה, ואולי אנחנו נקיים פגישה. ואני גם הזמנתי אותך פעם, גם איתך, שנשב עם קבוצת אינטלקטואלים ערבים, ולא רק אינטלקטואלים, כי אינטלקטואלים זה, אתה יודע, השם ש... אנשים שיבואו וידברו, מה מפריע להם במושג אני ישראלי? מה מפריע להם בתוכן? מה הם מסכימים, מה הם לא מסכימים? נפלא, רעיון נפלא. ונשב ונדבר איתם. ולפעמים הם לא מבינים את זה, הם לא מבינים בצורה הזאת שאנחנו הישראלים ואנחנו רוצים להטמיע אתכם בתוכנו. אולי נשב, אני מסכים איתך, את אומרת שהחלק הזה שהוא הכי נפגע מההתנהלות השלטונית עכשיו בקשר ללאומיות ויהודיות המדינה וזה, הוא שותק. למה הוא שותק? אז אולי האטרקציה שלכם לא כל כך אטרקטיבית. לא, הגענו אליהם. לא, אז בוא נשב, ננהל דו-שיח. אני לא מרגיש אשם שאני אופטימי. תשמעי, הימין בישראל הוא בבעיות. לא אנחנו. הימין אצל הפלסטינים הוא בבעיות, לא אנחנו. הימין באיראן הוא בבעיות, לא אנחנו. תסתכלי בישראל, מה קורה עכשיו? כל העולם נגד ישראל עם ההנהגה הימנית. הייתה פחות ימנית בזמן אולמרט, כל העולם חיבק אותה. היא דיברה מהשפה והחוצה, כל העולם. עכשיו תסתכלי, יש לפיד, יצא מהממשלה. זה במקרה לגמרי. וציפי לבני תצא מהממשלה. זה קטסטרופה לישראל. זה קטסטרופה, אנחנו אומרים להם, תצאו מהממשלה, מה אתם עושים שם? מה את עושה, ציפי לבני, מה את עושה שם? היא התחילה, גברת לבני,
שהיא דיברה על מדינה יהודית, נכון? תסתכלי לאן לקחו אותה הקיצוניים בישראל. אמרנו לה, זה מסוכן. וזה דבר לא טוב, וזה כמו בימי הביניים, כשהתחילו לדבר על כמה מלאכים או שטנים נמצא על איך אומרים, על המחט. לאן נגיע בסוף עם מדינה יהודית? כל אחד יש לו שגעון משלו. יש שמאל ויש ימין ויש ערבים ויש יהודים, ואנחנו ערבים ויהודים הסתכסכנו יחד, והשמאל בתוך עצמו הסתכסך, והימין חגג. כולם עכשיו, את צריכה לסגת מהמגרש של הימין, זה למדינה יהודית והגדרת מדינה, זה מגרש של הימין, תצאי מזה, תגידי, תעזבו, אנחנו צריכים מדינה נורמלית, לא יהודית ולא ערבית ולא אשכנזית ולא פרסית, מדינה נורמלית. וב-48 המדינה הזאת הייתה ביטוי, והיא ממשיכה להיות ביטוי להגדרה העצמית של העם היהודי. מאז היא צריכה להתנהג כמדינה נורמלית. עם, בהחלט, עם החוסוסייה, עם הייחודיות של המדינה הזאת, שהיא מדינה שבה הרבה יהודים, ויש יהודים בחוץ לארץ, שגם היא צריכה לחשוב עליהם, אין לנו בעיה עם זה. אבל מעבר לזה, היא תהפוך למדינה אתנית, קשוחה וחשוכה, מה שהם רוצים לעשות את זה עכשיו בדברים האלה. לכן הימין הזה שעכשיו הוא משתגע, זה סימן למצוקה. זה סימן, ארצות הברית נגדו, קרי אומר אפרטהייד, קרי הנחמד והסובלני ואין לו סובלנות, אין כסף סובלנות שלו, אומר אפרטהייד. מי היה? זה יהודי גם. מרטין אינדיק, הוא יהודי, נכון? לגמרי. הוא אומר שישראל מתנהגת או היא תהפוך למדינה דו-לאומית. הם מפחידים, טוב, זה גם רע. בדיוק. אפילו השמאל, כשאומר את זה, הוא רע. צריכים לסגת מהשטחים כי זה כיבוש וזה לא טוב. לא לקשת מהשטחים כי יהיו ערבים כמו היהודים. זה משדר התנשאות ודברים רעים. אבל בואו לגופו של עניין, אינדיק, תסתכלי בגדה המערבית, חמאס אומרת אנחנו מוכנים לחיות לצד ישראל. חמאס נסוגה, הם במשבר. האם אחים המוסלמים בישראל במשבר? באיראן, אחמדי נג'אד, זה האהוב של נתניהו. כבר לא בשלטון, חבל. זה הבובה של נתניהו. איבד בצורה הכי משפילה שיש. מהסיבוב הראשון קיבל החייכן מטהרן, קיבל 52.3%. כלומר, כל העולם משתנה, וגם האחים המוסלמים, בכל העולם הערבים, בנסיגה, בתוניס, יש התפתחות מאוד חיובית. האחים המוסלמים יותר חכמים מהמצרים בתוניס, והם קיבלו יותר ויותר את העמדות של השמאל. כלומר, אנחנו נשחק במשחק הפוליטי ונסגל את עצמנו את המשחק הפוליטי. אז למה לא להיות אופטימי? והשמאל אצלנו מדשדש. שמאל מדשדש, שואלים את בוגי הרצוג, מה אתה חושב? אז הוא כביכול שהוא, אני יודע, איש של האומות המאוחדות, משקיף של האומות המאוחדות. יסכים או לא יסכים, אנחנו מגבים את ראש הממשלה, מה תגבי ראש הממשלה? תגיד מה הקו הפוליטי שלך, מה אתה חושב על ההסכם מחר עם הפלסטינים? תגיד נסיגה, תגיד שחרור, אסירים, תגיד דברים מסוימים. אתה לא יכול להגיד, אני לא אגיד כי אני מצד הזה, אתה מבין? מה שיביא נתניהו טוב יותר, אז אני בעדו. זה גישה אופורטניסטית, לאומנית אפילו, שלא מערער על הקונסנזוס. זה לא שמאל. למרות שלפעמים יש בו דברים, אומר דברים טובים. אבל בסך הכל אני חושב שהימין במצוקה. הימין הולך והגב שלו של לקיר. ואנחנו השמאל והטובים לא עושים מספיק. דיברנו על רוח רעננות, איך? נעורית וזה, טוב, יבואו הנעורים עוד מעט. תודה, אני אקח לעצמי את הזכות גם להגיד איזה כמה מילים. יש לנו באמת את התהייה הזאת ואני ישראלי על חוסר ההתלהבות של, אני לא שותפה לפליאה הזאת, על חוסר ההתלהבות של המיעוט הערבי להצטרף לאני ישראלי. המותג ישראלי אומר שהערבים זה בעצם סיכון דמוגרפי. זה קצת היה קשה לי, אילו הייתי ערבייה, להצטרף בלב שלם לקהילה שבעצם רואה בי סיכון דמוגרפי.
כל הנושא של, של זכות השיבה ושל הפלסטינים מעבר לקו הירוק קשור לדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו יותר צריכים אולי להתמקד בניסיון למוטט את הדבר הזה שנקרא מדינה שמצייתת לחוקים של הדת היהודית ולתרבות שלה. ואז אולי, אני חושבת שלדבר כזה יהיה לנו יותר שותפים. אם אנחנו באמת נדבר על שותפות מלאה שלא רואה במיעוט הערבי, זה משהו נסבל שאנחנו באמת רוצים להחזיק. יש עכשיו, ואני לא יודעת אם אתם יודעים, יש כל מיני התאגדויות שמדברות על מדינה אחת לשני עמים, אבל בתנאי שבאזורים היהודיים לא יהיה יותר מ-20% ערבים. וזה אנשים מאוד נאורים שאני מאוד מעריכה אותם. כן, שמעת על זה. עכשיו זה, אני יכולה להבין את חוסר ההתלהבות. אני גם מסכימה איתך שהימין ושהלאומנות והפטריארכליה בכלל היא בנסיגה בכל העולם. אבל זה נסיגה, הם נותנים קרב, קרב מאסף. וכשאנחנו רואים מה שקורה דווקא ברמה האישית, למשל בכפרים הערבים, ונכון שעדיין, אני גרה ביפו, יש לחץ על נשים עם כל הרצון הטוב, כן. אבל הפטריארכליה הזאת, שהיא נמצאת בקרב מאסף ומנסה למשטר את הנשים שלה ואת בני המשפחה שלה, היא מקבלת את העזרה, ממש כמו שנתניהו מקבל עזרה מאחמדינג'אד, היא מקבלת עזרה מהחברה היהודית שלא מוכנה לקבל את הבחורה הערבייה שהיא סטודנטית, למה היא צריכה לחזור בעשר בלילה לכפר עם האוטו שלה? כי אף אחד לא מזכיר לה דירה בתל אביב או ביפו או בבת ים. והבחורות היפויות אומרות, אני לא יכולה, אני מוכנה לגור בבת ים, אני רוצה לגור בחולון, אבל אף אחד לא יזכיר לי. אז היא צריכה לגור אצל אבא ואמא ביפו, והחיים קשים. זאת אומרת, באיזשהו מקום, הכיסוי ראש הזה מציג לנו תמונת ראי של עצמנו. בקהיליות החרדיות מחזיקים אותם אולי בעניין הכסף, כי פשוט אין פרנסה, המדינה מפרנסת אותך, אז את נשארת עם האיש שעשית לו כבר 8 ילדים, ואין לאן ללכת. אז תמיד יש איזה מנגנונים, והמנגנון שאנחנו עוזרים לפטריארכליה הערבית למשטר את הנשים שלהם, זה המנגנון של הדחייה שלנו. עכשיו אמרת רק על ציפי לבני, אני רוצה להזכיר לך שאת חוק הלאום חתום עליו איש מהמפלגה שלה, אותו יואל חסון שהיה עושה עליו. זאת אומרת, התרבות הזאת, הקלוקלת, המסתגרת, היא גם במה שנקרא כביכול האלמנטים, אתה קורא להם מרכז ושמאל, ואני לא חושבת שהמפלגה של לפיד היא באיזושהי צורה יותר קלה, יותר נוחה מהבחינה הזאת. יש לנו דרך מאוד מאוד ארוכה, זה לא פשוט, לא פשוט. אבל יש גם ניצנים אופטימיים. עוד מישהו רוצה להגיד? אגב, כלפי חוץ, אנחנו כולנו בני אותו לאום, כי כתוב בדרכון, נשיונליטי ישראליין, כתוב, בדרכונים כולם הם בני הלאום הישראלי. בטח, ובנייני האומה בירושלים, מדברים על בנייני האומה, לא מדברים על בנייני היהדות. ככה התחיל וזה ככה יימשך. ואם זה, עכשיו ככה, אני רוצה להגיד לכם שבברלין, הבן שלי הוא ירד לגרמניה, וטוב שכך. אני גם הייתי יורד אם הייתי בגילו. אבל בברלין לבד יש כבר היום למעלה מ-40,000 ישראלים. שלא, רובם לא רוצים לחזור הנה, יהודים במקרה, ולא צריכים בכלל לדבר על זכות השיבה וחוק השבות, כי צריכים לדבר על מניעת נטישה, כי אם לא ידברו פה על מניעת נטישה, יישארו פה רק החרדים וערבים שהם מאוד איסלאמיסטים, שגם הם יברחו מפה בסוף, כי לא יהיה מי שיפרנס אותם. אז אני אופטימי מדבר אחד, שהמקום, היהודים אף פעם לא היו קשורים לשום אדמה, 2000 שנה הם לא היו קשורים לאדמה, אחרת הם יכלו לבוא הנה. הם לא היו קשורים לאדמה, והיהדות לא קשורה לאדמה. אף אחד לא יגלה אותם מפה, זה הכל סיפורים, הרומאים לא יגלו את היהודים מכאן, זה הרי הכל בובה מייסס. כאילו שמשה רבנו היה, וביבי אפילו לא יודע שמשה רבנו היה משל. אחד העם כבר ידע את זה, אבל ביבי עוד לא יודע את זה. אני חושב ש... כל הסיפורים, זכות השיבה וחוק השבות זה בובה מייסס, זה הכל, כולם בורחים מפה הצעירים. ומי שלא רואה את זה, אז הוא פשוט עיוור. הצעירים מסתלקים מכאן, ואם האם האמריקאים מחר ייתנו גרין קארד לכל יהודי, אז אתה תראה מה שנשאר פה, אפילו אתה לא תישאר פה. זהו, אז אני לא אופטימי על המקום הזה, כי אבא שלי כבר בזמנו אמר, היהודים לא יודעים לנהל מדינה, כי 2000 שנה הם לא ניהלו מדינה. וזה שהאנגלים עזבו מכאן, הם לא גורשו מכאן, הם עזבו כאן, כי הם פשוט התכנסו מתוך האימפריה שלהם, והשאירו לאנשים שיודעים לנהל עיירה יהודית אולי. זהו.
אני לא אופטימי. אני אלי משולם, אני עורך דין מרעננה. כמובן שהסיטואציה הפוליטית, המדינית, היא סיטואציה מאוד מסובכת, וכל דיון שפותחים מיד פותח הסתעפות הצידה, וכמובן שבפורום הזה אנחנו אי אפשר להספיק אפילו על קצה המזלג. אבל אם אני אלך בכיוון של יואלה, שרוצה לראות לאום ישראלי, אז לבוא ולדבר על אומה רפובליקאית, כמו צרפת, או כמו הנתונים החברתיים האובייקטיביים, לא תומכים בכיוון הזה במציאות המזרח תיכונית. לכן המבחן שלי ללאום ישראלי הוא בעצם חוקה. כלומר, שתחלק את הזכויות באופן שווה. ואני, בדור התחלה, אסתפק בזה שתהיה חוקה משותפת. עכשיו אני רוצה להזכיר לכולנו שהציבור הישראלי הערבי הניח מסמכים, לפני ב-2006-2007, הניחו שורה של ארבעה מסמכים. מסמכי החזון של ועדת המעטב, יש מה שנקרא הצהרת חיפה, יש את החוקה השוויונית של עדאלה, ויש את המסמך של חוקה של מרכז מוסאווה. מרכז מוסאווה. והציבור היהודי, הממסד הציוני בוודאי טרק את הדלת, הדוברים שלו, אם זה אורי ליצור, אם זה דוקטור ארי קרמון, פשוט טרקו את הדלת. ואחרים, כמו מרץ, פשוט לא הגיבו, ועד היום בעצם לא הייתה תגובה יהודית למסמכים האלה, שהציבור, שבעצם מהווים את העמדה הרשמית של הציבור הערבי בישראל, מבחינת מה החזון העתידי למדינת ישראל. ולכן אני חושב שמתוך הקבוצה הזאת, מתוך אני ישראלי, אני חושב שאנחנו צריכים אולי לייצר איזה אירוע או סדרת אירועים שתבוא, תנסח איזושהי הצהרה קצרה, הצהרה ראשונית, שתבוא ותגיד שאנחנו רואים במסמכים של, באותם מסמכים שהזכרתי, את העמדה הערבית ששמו על השולחן לפתיחת מסע ומתן, ואנחנו מסכימים. אני לא אומר שאני מקבל את כל מסמכי החזון ככתבה וכלשונם. אבל אפילו את הצעד הזה, אף אחד מהציבור היהודי לא לקח על עצמו לעשות. אנחנו רואים את המסמכים האלה כמסמכים לגיטימיים שהציבור הערבי הניח אותם על שולחן למסע ומתן עם היהודים. ואני חושב שאם אנחנו נצליח לייצר איזושהי הצהרה כזאת, ונצליח להחתים על זה אנשים כמוך, כמו יוסי אגסי, כמו אולי נלך עם זה לתוך מרץ, ונראה מה זהבה אומרת על דבר כזה. כי לזהבה היום מאוד נוח לשתוק. ולמפלגת העבודה בוודאי. זאת אומרת, אני חושב שמכאן, מהקבוצה הזאת, יכולה לצאת קריאה לבוא ולהגיד, אנחנו רואים במסמכי החזון, אותם מסמכים, מסמכים לגיטימיים, לפתיחת מסע ומתן. זו הצעה שלי, אגב, לאני ישראלי גם. קוראים לי אוריאל, אני לא אינטלקטואל ערבי, ואני לא אינטלקטואל יהודי. סתם בן אדם. סתם בן אדם. אבל אני בדיוק כמוך, אני גם אופטימי. יש פה שניים. אני מאוד מאוד אופטימי, וזה יקרה בקרוב, דרך אגב. אנחנו נביא את זה. איך אנחנו נביא את זה? אני מאוד אוהב מוזיקה. והיום, כשהייתי לבד בבית, ביוטיוב, ראיתי קונצרט, לא של אשכנזים, קונצרט של האנדלוסית. וחצי מהנגנים שם הם ערבים, מהצפון, מאקו, מה זה נגנים אלופים. וראיתי נשיקות וחיבוקים בין היהודים לערבים, ואני לא ראיתי שום דבר שונה ביניהם. לא, המשטרה תבוא, אם היא נגן ערבי, בפילרמונית בתל אביב, שם תבוא המשטרה. לאנדלוסית היא לא תבוא. אני גרתי ברינתיה ב-20 שנים האחרונות. הבן שלי, במושב רינתיה. אני עזבתי לא מזמן ועברתי ליהוד. איירפורט סיטי, כולו, שהוא מטר מלוד, כל הארנונה שלו, וזה ים של כסף, הולך למועצה אזורית חבל מודיעין. למה יבוא השינוי? בנפילות שלהם, במילים שלהם, אנחנו נדפוק אתכם, כמו שדפקנו את הערבים. אני לא אשכח את זה. כי אנחנו לא חלק מהם. יש אליטה שלטת, וכל השאר זה עבדים. כל השאר זה עבדים.
ערבים, מרוקאים, פרסים, זה עבדים. ואנחנו נביא את המהפכה. רק אנחנו. לא עורכי דין, ולא פרופסורים, ולא כלום, רק אנחנו. שנייה, בבקשה. לא. כשאת תדברי, אני מבטיח לך שאני לא אפריע לך. אני מדבר מתוך כאב רב. אני לא מדבר דברים שהם סתם, אני יליד הארץ, אבל אף פעם לא אמרו לי שאני ישראלי. תמיד אמרו לי, מרוקאי, הוא מקריית שמונה. ככה קוראים לי עד היום, 56 שנים. דרך אגב, רציתי לספר לך, ביום שבו אבא שלי ביקש את היד של אמא שלי בטנג'יר במרוקו, אז הרשו להם לצאת מהבית, והוא לקח אותה להופעה של פריד לאטרש. ואני יודע שירים בעל פה של אום כלתום, ועבד אל-והאב, ומי שאתה לא רוצה. אני גדלתי בתרבות הזאת, ואני נולדתי פה. משפט אחרון אני רוצה לומר, לספר, למה אנחנו ננצח. בגלל שאני מסתובב הרבה בארץ ברגליים שלי, ובשבוע שעבר נסענו והלכנו ברגל בערי ירושלים, הבן שלי ואני. ובין העצים שקרן קיימת שתלה, הזזתי את העלים ואמרתי לו, אתה רואה את הרצפות של הבתים בין הקרמים? זה הבתים של הערבים שהיהודים שלך רצחו אותם, וגרשו אותם מכאן. אני מספר לבן שלי את ההיסטוריה ברגליים, לא משהו לומד בבית הספר של הציונים. ואנחנו מסתובבים לאורך כל הארץ, אנחנו מכירים את כל הארץ על נחליה והריה ברגליים. לצערי ענף כל היום, כל יום שהבן שלי חוזר מבית הספר, אני יושב איתו על השיעורים, ואני צריך לתקן את הנזק שהציונים עשו באותו יום. את כל השקרים ואת הסיפורים. אני מקווה שהבן שלי אומנם מנגן באמת בשטריקר, כינור, אבל אני לאט לאט אכניס אותו לאנדלוסית, ולאט לאט שם הוא ייקח את הבסיס, ואחר כך אנחנו נחזור לשורשים. תודה רבה לכולכם וגם לך חבר. לא התכוונתי לדבר, אבל שתי נקודות ככה הדליקו אותי. אני אתחיל ממך דווקא. כשאני זרקתי את ההערה, זה היה, אין לי שום להפך. אני חברה של עודה, ואנחנו מתכתבים, ובעיניי אין שום הבדל, ואני באה מתיאטרון, כוכבים גדולים בתיאטרון, זה חבר'ה, זה ססון גבאי, וזה יוסי אלפי, וזה כל, אני לא רואה שום הבדל בין אשכנזים ומזרחים, קשה לי לשמוע. אישית זה יכול לקרות, אבל בעיניי מזרחים תופסים עמדות מפתח בכל התחומים, ואני באופן אישי, לא, לא. אני מבינה שאתה בא מאיזשהו מקום, אני מקבלת, אני, בבקשה? יכול להיות. אני לא רואה שום הבדל, אני חיה במשפחה שבדודתי התחתנה עם בחור ערבי, אני לא רואה שום הבדל, אני מרגישה איתך הרבה יותר קרובה מאשר עם אחיי המשיחיים, לא מרגישה שום קרבה איתם. איתך אני מרגישה, לא מרגישה שום הבדל, כך שאני, כשצעקתי לי להצטרף אליך, צריך להצטרף למקום של האנשים הטובים, כמו שאמרו כאן. זה נקודה אחת, אני מרגישה איתך אחות. בקשר אלייך, אני מצטרפת אליך, כי אודי, אודי זה נכון שאני אומרת? אני הרבה מאוד מגיבה לך, ואני קוראת אותך, ואחת הסיבות שאני קוראת את הארץ זה בגללך. אתה וגדעון לוי ועוד אחרים, אנשים טובים וחכמים. לא, אני קוראת את הארץ הרבה מאוד בגללו, והוא יודע, אני גם מגיבה לו. דבר אחד לא שמעתי ממך. כשפלסטינאי חי בארצות הברית, נכון? הוא בן הלאום הפלסטיני, האמריקאי, או הוא חי בבריטניה, הוא בן הלאום הבריטי, הצרפתי, כמו שאוזי אומר, ואז הוא חרד מאוד לגורל עמו, ורוצה שתהיה לו מדינת פלסטין, נכון? ככה גם אני מרגישה כאזרחית המדינה הזאת. וכשיואלה פנתה אליך, ואני מסכימה עם כל מילה שאמרת, בדבר הזה של היחד הזה, הייתי רוצה שאתה תגיד גם, בדיוק אותו דבר, אני ישראלי, אני בן הלאום הישראלי בדיוק כמוני, ואתה מצטרף אלינו, ואנחנו גוף חזק יותר עם עוד הרבה אנשים אחרים טובים, ואני חרד באותה מידה, כמו שאני חרדה ורוצה בהקמה של מדינה פלסטינית. ואת זה אני לא בדיוק שמעת ממך, ואני מבינה. אני מבינה את העניין של להיות אני ישראלי, ולקחת, כאילו להיות קצת נגד חיי הפלסטינים. וזאת הנקודה שעדיין לא מצאנו לה את הפתרון, ואולי כמו שאת אמרת, ואתה צריך שיח מעמיק בעניין, כי אני לא רואה שום הבדל בין להיות לאום ישראלי לבין... בלי זה לא נתקדם, בדיוק. תודה רבה. רק הערת ביניים, אני הייתי בכמה וכמה אירועים פוליטיים, ותמיד יש איזה... החברים הפלסטינים תמיד אומרים, איך זה יכול להיות שכל פעם שאנחנו באים לדון על השאלה, שאלה בין יהודים לערבים, פתאום יש ריב עדות בתוך היהודים? זה גם כשאלה למחשבה. אני חושבת שכל העדות צריכות לעשות חשבון נפש. שמי עדי,
אז ככה, אני רוצה להתייחס למה שנאמר פה מקודם. אני כאזרחית ישראלית, קיבוצניקית לשעבר, אשכנזיה, לפחות 3/4, אני לא יודעת. אני חייתי 15 שנה בבלגיה, ואני מבינה ישראלים שירדו. אני רואה את עצמי יותר בלגית מאשר ישראלית. חזרתי לפני 6 שנים. הילדים שלי הם חצי בלגים, בעלי שעבר הוא לא בלגי, הוא לא ישראלי ולא יהודי, ואני מבינה ישראלים שמגיעים לחול ולגרמניה במיוחד. אני למדתי בחול, יש לי תואר שני, זאת אומרת, אני גם מבינה את הבחור שהיה כאן, שהוא אמר שהוא מרוקאי. כלומר, שישראלים יותר מסתדרים עם ערבים מאשר... הם מסתדרים יותר שם מאשר פה. אני סתדרתי יותר עם המוסלמים המרוקאים, האלג'ירים וכולי. שם מסתדרים ישראלים כי זה כורח הנסיבות. ואני חושבת שהפלטפורמה פה לישראלים לחזור בתור תושבת חוזרת, אני לא רואה את עצמי פה. לצערי הרב אני פה, אבל אני לא מרגישה פה. ובהקשר ללאום, למשל בדרכון בלגי אין בכלל לא כתוב הלאום. כלומר, אני מבחינתם בלגית, לא יהודיה, לא ישראלית, אין שום דבר בפספורט. סליחה? נשיונלית. כן, הנשיונלית לא מצוין. לא כתוב דת בכלל. נכון, אבל לא כתוב דת, אין דת. כן, אבל בתעודת הזהות, בדרכון. אבל בבלגיה אין לך תעודת זהות. אין דבר. כן, על הפספורט. שם, כן, שם, ואני... זהו, אני פשוט רציתי... הגעתי מאוחר ושמעתי כמה אנשים, ופשוט היה חשוב לי להגיד שזה לא קל. לא קל להיות ספרדי, לא שאני ספרדית, אבל... אומנם אני לא נראית אשכנזייה, אבל אני אשכנזייה, מה לעשות. וגדלתי בקיבוץ שרובו היו יוצא ליטה, ועכשיו הם כבר לא, אבל זה ככה נראה, מה לעשות. לעניין העם, דיברת על העם הפלסטיני, לידיעתכם, המילה עם יהודי, הצירוף הזה של ישות שקוראים עם יהודי, לא מופיע אפילו פעם אחד במקרא. אין דבר כזה. אין דבר. יש יהודים שהם תושבי יהודה, אבל לא כתוב כישות עם יהודי. עכשיו, לגבי העם הפלסטיני, אמרת שההצטרפות לאיזה, או ככה הבנתי, לאיזה אזרחות משותפת, היא קשה בשביל המגזר הערבי עקב הכיבוש בשטחים. או הלאום, או לאום משותף. כן, נכון. עכשיו, המהפכה הצרפתית הייתה תוצאה של יושבי העיר, הבורגנות. כאשר התכנסה האספה כדי לאמץ חוקה ואת העקרונות של המשטר החדש, היה דיון אם לקרוא לאספה אספה עממית או אספה לאומית. בסופו של דבר, ההכרעה הייתה שעם זה דבר אבסטרקטי, זמני של התפתחות. כלל האזרחים, כלל הבורגנים שעשו המהפכה, מהיום הם הריבונים, הם האומה. ובגלל זה קוראים להם הלאום, האומה. לצערי או לצערנו, המהפכה הצרפתית לא הגיעה למזרח התיכון. זאת אומרת, היה לנו כאן המשטר האוטומני שהכיר בחוקתיות של העדות, קראו לזה מילטים. אחר כך בא הקולוניאליזם, האימפריאליזם הבריטי, שגם ניצל, גם אם הוא הקים מדינות כביכול בגבולות מסוימים, הוא ניצל את היריבות ואת בין העדות והעצים אותם.
נכון. עכשיו, אתה מבחין בין המצב בארץ, במדינת ישראל, בגבולות 67, לבין המצב בשטחים. אתה אומר שהאוכלוסייה הערבית תוך הקו הירוק מושפט עמוקות מהמצב בשטחים, ולכן קשה לה גם לנהל איזה מאבק למען לאום משותף בתוך הגבול, בתוך הגבולות של 67. אני חושב שעם כל הבדל בין המצב של ישראל בתוך 67 ומחוץ והשטחים של יהודה, שומרון ועזה, ב-47 האספה של האומות המאוחדות החליטה לחלוקה בין מדינה יהודית ובין מדינה ערבית. ההחלטה הזאת הייתה תוצאה של שתי קהילות של לוחמות בארץ הזאת, בפלסטינה. בתוך ההחלטה נאמר שם שלפני העצמאות, לפני שאנחנו נותנים לכם עצמאות, אתם צריכים להכריז על מחויבות מסוימת, וביניהם המחויבות לחוקק חוקה דמוקרטית ובבחירות לאספה המכוננת, לא אספה חוקתית, אספה מכוננת, זאת אומרת זה כינון המדינה, צריכים להשתתף כל התושבים של המדינה, אלא אם כן יהיו תושבים, למשל ערבים במדינה יהודית, שיגידו לא, אני מעדיף להיות אזרח במדינה הערבית, ויהודים שיושבים בשטח שהוקצה למדינה הערבית להיות אזרחים במדינה היהודית. לפי התוכנית החלוקה, 45% מהשטח שהוקצה למדינת ישראל, 45% היו ערבים. בתנאים כאלה לא הייתה שום אפשרות לבן גוריון ולהנהגה הציונית לקיים בחירות לאספה המכוננת. לפי ההחלטה של האום, הבחירות היו צריכים להיות בחודש אוקטובר, זאת אומרת בתוך 48. כלומר גירוש חלק גדול מהתושבים הערבים לא רק היה כדי לתפוס את האדמות שלהם, זה היה גם כדי לשמור על הדמוקרטיה הישראלית. לא, אני, זה מאוד חשוב הנקודה הזאת, כדי להראות שאין הבדל בין המצב בשטחים ובמצב כאן. אין חוקה, נכון. הסתפקו בבחירות, ולא, ואין חוקה. עכשיו, המצב בשטחים לא יכול להיות כיבוש במשך 50 שנה. אין דבר כזה. זה לא כיבוש. זה כבר מצב של אפרטהייד. ולכן, העניין של לאום משותף הוא חלק, הוא צריך להיות חלק של המאבק של האוכלוסייה הערבית. לפני שאודה יענה, אני מזכיר עמותת אני ישראלי, כמה הודעות ברשותכם. א', מי שרוצה לרכוש את הספר, יכול לרכוש אצלי. מי שהוא חבר או רוצה להיות חבר, יכול לשלם אצלי. דברים יותר תוכניים, אני מצטרף בהחלט להצעה של אודה לקיים מפגש עם אינטלקטואלים, אנשי רוח וכולי. אני בהחלט נותן לך להרים את הכפפה. גם לגבי ההצעה של אלי, אני לא יודע מה היכולת שלנו להשפיע על תהליך חקיקת חוקה, בסימן של הגדול, אני בכלל די פסימי בכלל, אבל יש דברים שצריך לעשות כי חייבים מבחינה מוסרית, ולכן אני פה. תודה רבה לכולם. יש לנו עוד, אני מזכירה שזאת פתיחתה של סדרת דיונים של אני ישראלי, אנחנו נשדר, נדווח, לא זוכרת את התאריכים, אבל יש לנו עוד דוברים, יש לנו כ-4 הרצאות, ועוד תודה רבה לך שהיית הראשון. תודה שבאת, ברכות.
רוצה לסכם את הדיון? כן, כמה נקודות, כן. קודם אני רוצה להגיד שקל מאוד לכתוב מאמר מאשר להיות בדיון. כי במאמר אתה כותב ושוכח. כאן לומדים לך על כל משפט שאמרת ואיך הבינו את זה. אני חושב שההצעה שלי לקיים דיון משתלבת עם הדברים של אלי. יש, והחשיבות של מה שדיברת על חזון עתידי וכו' וכו', שבפעם הראשונה מ-50 שנים, אז ב-2005, משהו כזה, אפילו יותר. 2007. כן, יותר מ-50 שנים, שהערבים אומרים שאנחנו רוצים להיות חלק מהמדינה הזאת. ולא סתם אנשים שהם ערבים טובים, או האינטלקטואלים, ואולי קשה ליהודים ולממסד לחשוב על התנאים שלהם, אבל עצם העובדה שהם מדברים על זה, זה אני חושב אמירה מאוד חשובה. היו המון תגובות שקטלו את זה, ואני חושב אחד הסיבות הימין, וגם השמאל לא אהב את זה, חלק ממנו, אבל אחד הסיבות שהימין קטל את זה גם כי זה יש נכונות אצל הערבים להיות חלק, למרות הנכבה, למרות שהם לא רצו במדינה הזאת, אבל הם עכשיו הם חושבים שהצורך מחייב שהם ידונו איך הם יחיו במדינה הזאת, וזה דברים חשוב, דברים כאלה. אוריאל, אני חושב, איפה אוריאל? לא נמצא. אוקיי. הלך, טוב, תגיד לו, אם אתה מראה אותו, שאכן האזרחים הספרדים קופחו במשך שנים, הממסד וכו' וכו'. אבל הדבר הכי לא בריא, שאנשים מקופחים ינקטו בצעדים או בגישה מאוד סקטנטית, אפילו מאוד מטריסה ומאוד נגד האחר, להפך. אנחנו צריכים לחפש, כל הקהילות המקופחות, צריכים לחפש אנשים שהם דמוקרטיים ושהם להושיט יד, להפך, הם לא עושים את זה, זה גם הפלסטינים אנחנו, ואני אומר בצורה מאוד ברורה, הם לא תהיה להם גישה הומנית ומכבדת אחר ורוצה בשיתוף הפעולה מאחר, הם יורים לעצמם ברגל, כי אתה צריך להיות דמוקרטי ואנושי בשביל גם בשבילך, גם שאתה תהיה אנושי גם. זה משפיע על עצמך, לא רק, כי הקיצוניים משפיעים גם על התנהגותם. לגבי תמי, תמי, אני חושב שאת דיברת דברים מאוד רגשיים גם. אנחנו חיים במדינת ישראל, אנחנו צריכים אזרחי ישראל. אבל הכותרת, אני ישראלי בזמן שיש, כלומר, דיכוי של הלאום שלך בדברים שלך, אנחנו רבים על הכותרת לפני שבמקום שנשוחח על התכנים. ולכן אני אומר, בואו נדבר מה התכנים. והתכנים מאוד יפים, והתכנים הם נגד הימיניזציה של המדינה, של הגישה של יהודיות המדינה בצורה מאוד אגרסיבית ומאוד לא מתחשבת. ואני חושב התכנים מאוד יפים. אז בואו נשלב, אז אני חוזר עוד פעם לעניין הזה, בואו נשלב, בואו נדבר. ואני מוכן להביא אנשים, להזמין בכבוד הראוי. ואתם תזמינו בכבוד הראוי אנשים שנשב ונשוחח. טוב, מה אמרו דברים עוד? יוסי, כן, יוסי אמר דברים מאוד חשובים. למדתי עם הדברים שלך על צרפת. זה הצד השני של האסיפות כאלה, שאתה לומד. ואני באמת למדתי דברים. לכן קראנו לזה דיון. כן, לומדים דברים, ואני מהאנשים שמקשיבים, ואני לומד. ואני חושב שבעיקרון הגישה של הלאום, אמרו על זה לאום אזרחי, הייתה בארץ לפני יומיים כתבה מאוד מעודד ומפרגנת, אני חושב. ערב יום העצמאות. כן, ודווקא ערב יום העצמאות, האנשים האלה בארץ מעשים. טוב, אני חושב שהעניין הזה מאוד אינטלקטואלית, מאוד מגרה לדון בו. איך תראה הלאומיות? מה זה לאומיות? כלומר, במובן הלאומי הסקטנטי, או הלאומי האזרחי, ואיך זה מתפתח. זה שווה שנדון בזה, ולא לתת תשובות ככה מוכנות, כן ולא, ואתה הורג את הלאומיות שלי, ואתה מעלים אותה. אני חושב הדברים האלה בדיון פתוח, לא עם עמדות, מתחפר עם עמדות מראש, שאתה הכנת אותם ואתה לא רוצה לוותר עליהם, יביאו לדברים טובים. אני שמח שהייתי כאן,
שמח שמעתי, ואני מקווה שנפגש עוד. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.